הופה! שלום ילדים! הרוח העיף אותו לכאן, אולי נפל מתוך ענן, אולי הוא מת, כוכב אחר, הוא לא ממש זוכר, אבל הוא כאן איתי, ויש לו מזוודה שהביא רק בשבילי, וכשנפתח אותה נוכל ביחד לגלות עולם מלא בהפתעות, בשירים, בסיפורים ומנגינות. גבריאל האדר מספר לי ושר, יש לו סיפורים ושירים על כל דבר, ואם זה לא הגיוני או נשמע קצת עניוני, הוא אמיתי ממש כמו שאני. גבריאל האדר מספר לי ושר, שיהיה לכם יום נפלא ומלא מציאות. להתראות.